שלום, וטוב שחזרתם. היום נלמד על הכנת אציל אלידים ונגזרות של החומצה הקרבוקסילית לפי הריאקטיביות שלהם. נשים לב שכל הריאקציות התרחשו באותו מנגנון, מלבד ההבדל הקבוצה העוזבת. אז בואו נתחיל ונראה איך מכינים מחומצה קרבוקסילית את החומר הכי ריאקטיבית, אציל אליד. אציל אליד יתקבל לאחר שנחליף את קבוצת ה-OH של החומצה בהלוגן, למשל בכלור, ואפשר לבצע את הריאקציה בשתי דרכים. דרך אחת היא על ידי שימוש בחומר שנקרא טיוניל קלוריד, ודרך שנייה היא על ידי שימוש בחומר בשם אוקסליל כלוריד. הסיבה שאנחנו משתמשים בחומרים אלו להכנת אציל אלידים היא מפני שתוצרי הריאקציה הם גזים. טיוניל כלוריד משחרר SO2 ו-HCl, בעוד שאוקסליל כלוריד משחרר CO, HCl ו-CO2. לכן לבסוף מתקבל תוצר יחיד בעל רמה ניקיון גבוהה. מנגנון הריאקציה להכנת אציל אליד עם טיוניל כלוריד כולל שלושה שלבים. בשלב הראשון, זוג אלקטרונים של החמצן הקרבונילי תוקף את אטום הגופרית האלקטרופילי הקשור לחמצן בקשר כפול ולשני כלורים שכולם מושכים אלקטרונים. קיבלנו חומר ביניים בעל שני מצבי רזונאנס. כאשר החמצן השליל מחזיר את האלקטרונים לגופרית בשלב השני, הכלור יוצא כקבוצה עוזבת ולוקח את המימן החומצי של קבוצת ה-OH, כך שנחזיר לחמצן את זוג האלקטרונים הלא קושרים שהתחילו את הריאקציה לקבלת חומר בשם כלורוסולפיד אנהיידד וחומצת HCl. בשלב האחרון, הכלור מינוס שיצא תוקף את הקרבוניל, ואז שזוג האלקטרונים של החמצן תוקף את הפחמן הטטרהדרלי בחזרה, הקבוצה עוזבת מתפרקת, ומתפרקת ל-SO2 וליון כלור מינוס. לבסוף מתקבל שלושה תוצרים, אציל אליד, SO2 ו-HCl. בואו נכין עכשיו אסטר מאציל אליד ריאקטיבי. ריאקציה של אציל אליד עם כהל נקבל אסטר ו-HCl. בשלב הראשון, זוג אלקטרונים של הכהל תוקף את הקרבוניל, שזוג אלקטרונים של החמצן נתרם בחזרה לפחמן, הקבוצה עוזבת, כלור מינוס יוצאת ולוקחת איתו את הפרוטון של הכהל לקבלת אסטר וחומצת HCl. לפני שנראה את הריאקציה של אציל אלידים עם אמינים לקבלת אמידים, בואו נדבר קצת על אמידים. להזכירכם, אמידים הם תוצרי הריאקציה בין חומצה לבין אמין או אמוניה. נקודה מעניינת היא שזוג אלקטרונים על החנקן האמידי לא ממש בסיסי כמו באמוניה או באמינים. הסיבה לכך היא שבאמיד אנו יכולים לרשום מבנה רזונטיבי בו יש קשר כפול בין החנקן לפחמן, על ידי כך שזוג אלקטרונים של החנקן נתרם לפחמן והחמצן הופך לשלילי. לכן החנקן של הצורון ההיברידי יהיה בעל צפיפות אלקטרונית הרבה יותר נמוכה מאשר באמינים או באמוניה, ולכן הרבה פחות בסיסי. אנו יכולים לדבר על שלושה סוגים שונים של אמידים. האחד, כאשר החנקן קשור לשני ממנים, נקרא אמיד ראשוני, כי החנקן קשור רק לפחמן אחד. השני, בו החנקן קשור למימן אחד ולשני פחמנים, ולכן הוא שניוני. השלישי הוא כאשר אין ממנים על החנקן, ואז האמיד יהיה אמיד שלישוני. בואו נראה את מנגנון הריאקציה. אציל אליד מגיב עם אמין לקבלת אמיד וחומצת HCl. אבל רגע! החומצה והאמין הבסיסי שיש בכלי מגיבים לאחר שנוצרה מולקולה ראשונה של החומצה לקבלת המלח. ולכן בריאקציה נקבל אמיד ואת המלח של האמין. בשלב הראשון של הריאקציה, זוג אלקטרונים של אמין תוקף את הפחמן הקרבונילי לקבלת פחמן טטרהדרלי. חמצן טעון שלילי וחנקן טעון חיובי. כשזוג אלקטרונים של החמצן נתרן לפחמן בחזרה, כלור יוצא כקבוצה עוזבת, ומולקולת אמין שנייה מוציאה את הפרוטון החומצי לקבלת אמיד והמלח של האמין. אם נבצע את הריאקציה עם אמוניה, נקבל אמיד ראשוני.
שימו לב שנבצע את הריאקציה עם אמין ראשוני, נקבל אמין שניוני. ואם נבצע את הריאקציה עם אמין שניוני, נקבל אמין שלישוני. בואו נסתכל עכשיו על תהליך של הכנת אלמימה הנדרית מאצילאלית. הריאקציה באופן כללי מתבצעת כאשר אצילאלית מגיב עם המלח של החומצה לקבלת אלמימה הנדרית ומלח. באותו אופן, אם נבצע את הריאקציה עם החומצה ולא עם המלח, נקבל אלמימה ו-HCl במקום NaCl. בואו נראה את המנגנון. זוג אלקטרונים של החומצה תוקף את הקרבוניל של האצילאלית, כך שהפחמן הופך מפלנרי לטטרהדרלי. לאחר מכן, החמצן של הקרבוניל יהיה שלילי, והחמצן שתקף יהיה חיובי, כי הוא תרם זוג אלקטרונים. כאשר זוג אלקטרוני של החמצן השלילי נתרם בחזרה לפחמן, קבוצת כלור מינוס יוצאת ונקבל את הקרבוניל החדש. לבסוף, כלור מינוס יוצא, לוקח את הפרוטון לקבלת האלמימה והנדרית וחומצת HCl. שימו לב שאם במקום חומצה אורגנית נבצע את הריאקציה עם מלח הנטרן של החומצה, התוצרים יהיו אלמימה ומלח בישול NaCl. תסתפו אליי לשיעור הבא, בוא נלמד יחד על הריאקטיביות של אלמימה ואסטרים. להתראות.